אחת ההשלכות המעניינות של תפיסת האלוהות המקראית זה יחס מאוד שונה, מאוד ייחודי לפוליטיקה, לשאלת הכוח, שאלת השלטון האנושי. וכשמסתכלים על האופן שבו המקרא חושב על הארגון הפוליטי של חברה, כמובן מה שיש לנו בסביבה זה מלכים, שמה שמאפיין אותם בעולם המסופוטמי, בעולם המצרי, זה שהמלך הוא או אל בעצמו, המלך הוא אל, כמו פרעה, או שהוא גילום, ייצוג, הגשמה של האלים, כמו במסורות המסופוטמיות. במובן מסוים, הסמכות פוליטית במרחב האלילי היא מיתית, היא חלק מהריהוט של ההוויה עצמה. כן? הסדר השלטוני מעוגן, נחקק בהוויה קדומה בתוך עולם המציאות כשלעצמו. תולדות מוסד המלוכה, כשלוקחים אותו באיך שהמקרא מציג אותו. המלוכה לא קדמה לעם, היא גם לא קדמה להיסטוריה. המלוכה היא אירוע בהיסטוריה. בני ישראל, הם מתנהלים להם, יוצאים ממצרים, הם מייצרים יחס של מחויבות אל האל בגלל ביוגרפיה משותפת. הוא הוציא אותם ממצרים. הם מחויבים לו כמערכת יחסים בין אישית. מתנהלים להם במרחב הקהילתי, שבטי, לאומי שלהם, בלי מלוכה. הם דורשים מלך בסוף תקופת השופטים. בספר שמואל מופיעה הדרישה למלך, אז מופיע המלך הראשון שאול. לאחריו, אחרי הכישלון של שאול, מתחילה שלשלת המלוכה של דוד. אבל המלך הוא אירוע בהיסטוריה. זה מאוד מעניין. שוב, מי שרגיל בתמונות אחרות של פוליטיקה והקשר בין פוליטיקה והסדר הקוסמי, הרעיון הזה שהמלך הוא תוצר של דרישה היסטורית של עם שדורש לו מלך, הרעיון הזה הוא רעיון מפתיע וחדש. ואנחנו צריכים לברר את המקורות שלו וההקשרים שלו, וכיצד הוא קשור לאמונת המקרא במובן הרחב של המילה. כשמסתכלים על העידן הפרה-מלוכני, ספר שופטים, העידן הזה בטרם היות מלך בישראל. יש לנו שופט. השופטים הם מנהיגים שמופיעים לנו לרוב בהקשר של איזשהו משבר. יש מלחמה עם מדיין, עם ההמונים, עם הפלישתים, מופיע שמשון, מופיע יפתח, מופיע גדעון. והשופט הזה הוא מנהיג אד הוק, הוא בנוי חד פעמי, הוא בנוי על קריזמה. הוא לא יכול לעשות דבר שכל שלטון עושה, למסות. הוא לא גוזר מיסוי. הוא גם לא יכול לגייס, הוא לא מעמיד צבא מגויס. כל פעם שיש משבר, הוא קורא אליו את המתנדבים בעם. המלך, במובן החריף של המילה, הוא האל בעצמו. כשהעם פונה לגדעון, העם פונה לגדעון אחרי ההצלחה שלו במאבק שלו עם המדיינים, העם פונה לגדעון ואומר, משול בנו, גם אתה, גם בנך. הם רוצים לייסד שושלת של מלוכה. אגב, שושלת, אחד הדברים שהיא מבטיחה זה מעבר של שלטון. אגב, כל מערכת פוליטית, כל חוקה פוליטית, מה שהיא רוצה בראש ובראשונה זה לארגן מעבר סדיר של שלטון. המלוכה מאפשרת אותו בגלל שהשלטון עובר מאב לבן. והנה העם רוצה שגדעון יהיה מלך, וגדעון אומר להם, לא אני אמשול בכם, לא בני אמשול בכם, השם, האל, מושל בכם. יש רעיון של מלכות שמיים. והרעיון הזה של מלכות שמיים לא מאפשר הקמה של ישות פוליטית מלוכנית, ובוודאי שלא מאפשר את הרעיון שהמלך הזה הוא קדם להיסטוריה, הוא חלק מיתי
מרכיב מיתי בסיסי של ההוויה. והרעיון הזה של סוג של, אם נרצה, מה שבובר אחרי זה כינה מלכות שמיים, אנרכיה פוליטית תיאוקרטית, אנרכיה פוליטית בשם מלכות האל, הרעיון הזה לקבוצה פוליטית הוא רעיון קשה מנשוא, כי בני אדם צריכים ודאות פוליטית, בשביל זה הם צריכים שלטון יציב ומתמשך, וישראל בשלב מסוים, כשמתחילים לחצים מבחוץ, שקשור במאבק שלהם עם פלישתים, דורשים משמואל, השופט האחרון, מלך. ומעמיד להם מלך, מעמיד להם מלך שהוא מאופיין בדבר מאוד מעניין, מבחינת התפקידים שלו. והוא יהיה אופייני לתפיסת הפוליטיקה המקראית. קודם כל, המלך הזה הוא לא מחוקק. מקור החוק הוא האל. המלך הזה כפוף לחוק. דבר שני, המלך הזה אין לו נגיעה בפולחן. וזה מאוד חשוב. זה רעיון שבסך הכל לתמונות מלוכניות מסביב לעולם המקרא הוא רעיון זר. אם המלך יש לו כוח פוליטי, הוא גם שולט בטבע. הוא בעצם גם מקיים את הפולחן. מעלה את היאור, מעלה את הנילוס. מביא גשמים, מוריד גשמים. למלוכה הישראלית, למלך הישראלי, אין שום תפקיד בקוסמוס. יש לו תפקיד פוליטי. הוא גם לא נותן חוק. השאלה הגדולה, וזה מעניין מאוד שהרעיון הזה שהמלך הוא לא אל. הוא לא יכול להיות אל. כי החצייה בין האנושי לאלוהי היא החטא העמוק ביותר שהמקרא מכיר. ושבעצם הוא גורם אנושי כפוף לאל, מייצרת מבנה פוליטי ייחודי, שבה המלוכה היא אירוע בהיסטוריה, שלא נותנת מעמד מיתי לפוליטיקה, ומעמידה אותו ככפוף לאל וכפוף לחוק. זה הייתי אומר, אחד הרגעים המאוד מעניינים של התפיסה הפוליטית המקראית. ואחד הדברים שיעניינו את כל המחשבה הפוליטית המקראית, ובעקבותיה המחשבה הפוליטית היהודית, יהיה מתי מתרחשת העלאה. העלאה זה להפוך גורם אנושי לגורם אלוהי, ולהשתעבד לו. זה החטא החמור ביותר, חטא האלילות. מתי יש לנו העלאה פוליטית? או אם נשאל את השאלה הזאת עכשיו ברמה המושגית, לא באופן הדוק לגמרי לאמונת המקרא, כשאלה מושגית כללית, בפוליטיקה אתה שואל את עצמך את השאלה הבאה. אילו תארים ואילו מחוות צריך לעשות כלפי גורם אנושי, כדי שתגיד, אתה כבר לא מתייחס אליו כאל גורם אנושי, הוא הפך בעיניך לאל. כן? וזאת שאלה מאוד עמוקה, או נאמר ככה, ככל שתחום המחוות ותחום התארים שתוכל לייחס לאנשים יהיה מצומצם יותר, כך לא תוכל להשעין סמכות במובן הרדיקלי של המילה סביב התארים האלה. כן? אני רוצה להבהיר את זה כי זאת נקודה מאוד מהותית. ניקח רגע מסוים בהיסטוריה שהוא מוכר באיזשהו מובן לכולנו. בתקופת המרד היהודי ברומאים, מתרחש בארץ ישראל בשנת 66 אחרי הספירה, מתחיל מרד גדול, וההקשר שלו, חלק מההקשר שלו הוא פולחן הקיסר. הרעיון הזה שהקיסר הוא אל ושאנחנו עובדים אותו ושיש לו ייצוג והייצוג שלו נמצא במקדשים, הוא רעיון שיהודים בתוך התודעה הפוליטית האנטי-אלילית שלו לא יכולים לקבל. אומרים הקנאים, התנועה הרדיקלית שנלחמת ומעוררת את המרד ברומאים, אומרים הקנאים, רגע, כולכם מסכימים שפולחן הקיסר אסור.
ומה עם ההשתעבדות לקיסר, תשלום מיסים לקיסר? האם זה לא שיעבוד? האם זאת לא הפיכת הקיסר לאל? ויגידו הפרושים, החכמים של אותה תקופה, יש הבדל בין פולחן לייצוג של הקיסר כפסל במקדש לבין תשלום מיסים. זו עבודה בתחום האזרחי, זו כפיפות אזרחית שלא מגיעה לכדי יחס דתי. אגב, גם ישו נשאל על ידי הקנאים באותה תקופה, איך שמופיע בבשורות בברית החדשה, והוא אומר, שואלים אותו, מה אם תשלום לקיסר, תשלום מס לקיסר? הוא עונה את המשפט המפורסם שמהדהד במסורות הנוצריות מערביות, תנו לקיסר את אשר לקיסר. דהיינו, שאלה שתעניין את כל תולדות המונותאיזם, את כל תולדות היחס בין מונותאיזם ופוליטיקה, היא השאלה הבאה. הפוליטיקה המונותאיסטית, הפוליטיקה המייחדת, לא תאפשר את הפיכת המלך לאל. או אם נרצה, לא תאפשר מיתולוגיזציה של מוסד השלטון. והיא, לא רק כשהיא מבנה את מוסדות הפוליטיקה המקראית, את המלוכה, היא מבנה אותו כמוסד היסטורי, פוליטי, לא מיתולוגי, כמו שאמרנו, המלך הוא לא מחוקק, המלך אין לו כוח על הטבע, המלך הוא אירוע בהיסטוריה, אגב, נתון לחולשות אנושיות, מי שקורא את ספר שמואל, מכיר עד כמה בצורה מאוד עמוקה, הספר הזה הוא אחד הספרים החודרים ביותר על כיצד כוח פועל, מה משחית כוח, הפרובלמטיקה של הכוח. וכך מבנה המקרא את הרעיון הפוליטי. לא רק זה, המקרא גם מוחה כל הזמן מול הכוחות הפוליטיים האחרים של הסביבה, של העלאת השלטון. לי יורי ואני עשיתינו, ככה יחזקאל לועג לפרעה שרואה את עצמו כמלך. והשאלה תמיד תהיה, בכל ההקשר של פוליטיקה ומונותאיזם, מתי ובאיזה שלב הופך כוח פוליטי להיות מישות אזרחית בעלת סמכות למתחרה לאל. איזה מחוות, איזה תארים הוא צריך לאסוף לעצמו. זאת תהיה שאלה שהיא נגזרת מרעיון שלילת האלילות. הרי מה אומר רעיון שלילת האלילות? אין שום גורם אנושי או טבעי שאתה יכול לתת לו מעמד של אל בחייך, חוץ מהאל הנשגב, האחד וכו' וכו'. ולכן תשאל השאלה, מה פירוש, מתי אנחנו נותנים מעמד מוחלט, אלוהי למשהו שהוא בחיינו גורם אנושי, טבעי, אחרת לגמרי. זה נגזרת מאוד מעניינת של המחשבה הפוליטית המקראית. מה עשינו עד עכשיו? שאלנו שאלה שאנחנו נשאל לאורך כל הקורס. והיא, יש פה אסופה של ספרים. ספרים שלגבי המשכה של כל ההגות היהודית, היו נחשבים למקור השראה, ספרים קנוניים, לבעלי סמכות. והיא רגע התחלה של המחשבה היהודית. שאלנו את השאלה, מה הם תמונת העולם שמייחדת את הקורפוס הזה? שוב, וזה חשוב מאוד בכל הקשר של מבוא. מבוא הוא גם, אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו את כל הדברים שאנחנו לא עושים. וכמובן שאם כל הקורס הזה היה על אמונת המקרא עצמו, היינו עובדים לעומק על זרמים, על גישות, על מתחים, על תנועות בתוך המקרא. דיברנו על נבואה, כמובן, הנביא, השליח. יש לו היסטוריה מאוד מורכבת במקרא. היה, כמובן, אפשר להעריך ולפרט ולהעמיק בכל מרכיב. אבל אנחנו שואלים, במסגרת של מבוא, אנחנו שואלים את השאלה הבאה. מהו המסר הגרעיני, המהלך המרכזי שלוחד את הספרות הזאת? א', ודבר שני, איך הוא, המסר הזה מאפיין או מבחין אותה מהסביבה שלה. במקרה הזה,
מהסביבה הפגנית שלתוכו המקרא נוצר. וראינו בהקשר הזה באמת את התפיסה של האלוהות, תפיסת אמונת הייחוד המקראית, ההשלכות שלה על תפיסת הפולחן, ההשלכות שלה על תפיסת הנבואה, ההשלכות שלה על תפיסת הזמן. דיברנו על הקשר והייחוד, הייחוד המאוד מורכב של אמונת המקרא והמחשבה הפוליטית שלו. ובתוך ההקשר הזה עמדנו על שאלות שישובו ויחזרו בהקשרים השונים, שמו הייחודי של האל, תפיסת הזמן וההיסטוריה ודברים אחרים. כשאנחנו ניגש להמשך של המחשבה היהודית בכללה, אנחנו נצטרך לשאול את עצמנו את שאלות שישובו ויעלו. האם התמונה הזאת, שהיא נראית נקודת מוצא בסיסית, נשמרת כפי שהיא? לדוגמה, בימי הביניים יהיו לנו זרמים מאוד עמוקים שהם תוצר של המפגש של היהדות עם הפילוסופיה, שתשלול את הרעיון של האל כאישיות. משהו ברעיון הזה של האל כאישיות. כן, יוחנן מפס אמר פעם, המקרא, מה שמאפיין את אלוהי המקרא זה שהוא יוצא הוא כבר לא כוח טבע כמו במרחב הפגני, אלא הוא אנושי מאוד. משהו באנושיות של האל מאוד מפריע בהגות הפילוסופית של ימי הביניים. היא דוחה את רעיון האישיות האלוהית. היא תתחיל, כמובן היא תצטרך להתמודד עם הטקסט המקראי, עם העובדה ששם האל הוא אנתרופומורפי, הוא אישיותי. זאת דוגמה אחת. זאת אומרת, האם בתולדות ההגות היהודית בהמשך, אנחנו נצטרך שוב ושוב להתמודד איתה, מתקבל הרעיון של האישיות האלוהית. צד אחר של שאלה זה התחייה של המיתוס, העובדה שהמקרא דוחה את המיתוס, העובדה שהפולחן, לפחות איך שקויפמן מסביר אותו, הוא לא מגי, הוא לא אמצעי להפעלה סיבתית של האל. העובדה שתמונת הזמן היא לא מעגלית. האם באמת ניתן לדחוק את המיתוס? האם הוא מתעורר באיזשהו שלב? האם יש קריאות מיתיות של המקרא עצמו? כשאנחנו נעסוק בזרם אחר בימי הביניים, לא הפילוסופיה המקובלים, יש כאלה שיתנו, ואנחנו כמובן נעסוק בזה, שיש בקבלה החייאה של המיתוס, יש איזו שיבה של המודחק לתוך העולם הפנימי של היהדות. וכמובן נשאל את עצמנו כמה רצף יש פה, כמה דחייה. זאת אומרת, בשיעור הראשון העמדנו את הרעיונות המרכזיים של המקרא כפי שהוצגו, אני חושב, בצורה מאוד חודרת על ידי יחזקאל קויפמן, עם הביקורות שיש לנו על התמונה הזאת, וההשלכות על תפיסת הדת המקראית במובן הרחב של המילה. ומכאן אנחנו מעמידים שאלה, מה הגלגולים, מה העדים של התמונה הזאת בהמשך ההגות היהודית.